אחד וטובים השלושה עוד יותר, וטוב בחברותה יותר מלבד, עליה לא אוותר. יש ראש לכל מילה יש ראש, מהראשים יחדיו ראשי תיבות נדרוש. מעות וגם שטרות, תמונות ומזכרות, וכרטיסים ושלטקים וכמה אגורות. מעות וגם שטרות, תמונות ומזכרות, וכרטיסים ושלטקים וכמה אגורות. לכובע אין רגליים, אבל השקר יש, על ראש גן הבוער הכובע הוא עליו האש. סוף אמת להתגלות וסוף כל סוף כדאי, שהאמת אצל ההורים לא עכשיו מתי. קודם כל, הקמנו את החבורה שלנו. חבורת שטיקי! מה? החבורה שלנו היא חבורה סודית ללא שם. אמרנו שטיקי! חבורה סודית ללא שם. חבורת שטיקי! חבורה סודית ללא שם. רוגלה, מה אתה אומר? שכן, כן, מה? אנחנו חבורה סודית ללא שם. שטיקי. צעקה ומעשים טובים הם עלינו